יוחננוב בירושלים היום, אחרי שעות של חיפושים, מצאנו אותו. בפייסבוק לא בחצרת שם? אבל? ואתה תפס אם אתה תפס בפייסבוק? לא? אני יודע שבפייסבוק ראיתי תתרזה אותך, ראיתי זה... לא, זה היה תפס. عليكم ورحمة الله وبركاته الله يسعد مساكم جميعا. זהו עמר אל-מוכתסב, רודף היהודים, זה הכינוי שזכה לו בשעות האחרונות. הוא מתעד ומעלה לאפליקציית טיק טוק את מעלליו, בדרך כלל מתעלל באנשים מבוגרים חסרי ישע. إن شاء الله ربنا بيعطيك بابوج على وجهك يا رخيص يا كندرة. خلاص ولا. הרוב הסרטונים מצולמים לאור יום בירושלים. كيف حالك يا مقرنة؟ ولا بوكر توب يا مقرنة. شايفين هذا الزلمة ريحته مثل ريحة الفطيس. הנה אברהם מקסימוב, בן 93, בעל דוכן להשחזת סכינים, שסבל מעמר פעם אחר פעם, גם גידופים. ويسامحك ويغفر لك لما تموت. ربنا يسامحك ويغفر لك يا حيوان. גם אלימות. ولا يا ختيار النحس يا حيوان. انت رخيص ولا ها خد يا منيك. يا رخيص. ولك حيوان رخيص. שפכו לו חומצה, והוא נהיה גם חירש. עשו לו, הרביצו לו באוזניים, שפכו לו פלפלים על הפרצוף שלו, הוא אוכל אוכל, לקחו לו את האוכל הוא משין סכינים. הוא כל הזמן פחד. וכך הוא היה מסתובב ומתעד, גם בשוק של ירושלים, מכנה בערבית את המצולמים שלו שפלים, תמיד יהודים, ומעלה לרשת. ولك انت منيك ندل رخيص بدي ادعس عليك واحطك بالزباله يا ندل. גם יואב אליאסי מעלה היום את התיעוד אחרי שקיבל מנכדו של מקסימוב תלונה. לפי הנכד, כבר לפני שנה המשטרה הותקנה, הסב התלונן שנזרקה עליו חומצה על ידי אותו עמר, אבל במקום לצאת לחפש אותו, שלחה המשטרה את הקורבן לחפש ראיות. הלך להתלונן, והם לא עשו כלום. الله لا يسعد لك صباح يا حيوان. خد هاي بوجهك طلع ولا كح حيوان. אנחנו זיהינו את מדי העבודה שלו בסרטונים שהתראה מיכל לוברבום שלנו אתמול, ויצאנו לחפש את המתעלל הסדרתי בסניף יוחננוב. האמת, מצאנו אותו די בקלות, מה שהמשטרה לא עשתה. הבחור הזה עובד פה? כן, הוא עובד פה? עדיין? בסניף התגוננו וטענו שרק לפני 8 ימים הוא התקבל לעבודה. הוא עובד אצלכם במגזר? הוא עובד סביבות 3-4 ימים. אף אחד לא בדק את הרקע, אף אחד לא ערך חיפוש ברשתות החברתיות. שימו לב, מאות אלפי צפיות יש לחלק מהסרטונים באפליקציה, אבל ביוחננוב לא ראו. ראית את הסרטונים? לא, מה ציפרת לי משהו? אתה רוצה לראות את הסרטונים? מה ציפרת לי משהו? אתה לאן של הסניף? רק הערב מעדכנת המשטרה שפתחה בחקירה, בסניף טענו שהעובד פוטר, את הסרטונים שלו הסיר אחרי שפורסמו בדף הפייסבוק של הצל, אבל ברור שעם קצת יותר תשומת לב אפשר היה לחסוך את עוגמת הנפש מלא מעט אנשים, ולמנוע את העסקתו של עמר אל-מוכתסב בסניף של יוחננוב. כן, עדכון מהדקה האחרונה, אותו עמר מוכתסב נעצר הרגע ונחקר ממש עכשיו, גם בעקבות השידור הזה, גם בעקבות הבקשה לתגובה שהעברנו מוקדם יותר למשטרה, סוף סוף הוא בידיה. מה הייתה תגובת יוחננוב? הרשת דוחה בשעת נפש את ההתנהגות הלא הולמת שנחשפה במקרה הזה. לאחר שהובאו הפרטים לידיעתנו, החברה החלה לנקוט בהליכים משמעתיים. העובד הודיע על התפטרותו המיידית לאחר כשבוע עבודה בלבד. והמשטרה מסרה לנו מוקדם יותר, שלמרות שהמקרים לא היו ידועים וכו' וכו', בדקה